מציגה התמודדות עם מצב תרדמת והניסיון להיחלץ ממנה, מוצגת הערב בתיאטרון צוותא בתל אביב. במאי ההצגה אלעד שרעבי מספר עליה ועל ההתמודדות איתה. שני צמחים שהם בעצם חולים משותקים, שהם ללא הכרה, מאושפזים בבית חולים, אבל בעצם הסיפור שלהם זה שהם מסוגלים לתקשר ביניהם. איך הם בעצם מתקשרים ביניהם? מתוך העולם הפנימי הם מצליחים לתקשר מתוך איזשהו, בוא נקרא לזה, בעיקר התת-מודע, לא התקשורת הרגילה. זאת אומרת, על הבמה הם מתקשרים רגיל, אבל לכאורה יש פה שני עולמות, העולם הריאליסטי של העולם שלנו שאנחנו מדברים ומסבירים אחד בשני, והעולם שלהם ששם הם מתקשרים. בעצם זה מבוסס על סיפור אמיתי. האמת שהסיפור הזה נכתב כמו פנטזיה מתוך המקום של המחזאי, אבל באופן פלאי מצאנו סיפור מאוד מאוד דומה, חולה צמח בשם פיסטוריוס, מסתבר שאחד לאחד גם היה שנים קלו בתוך הגוף שלו, הוא היה בהכרה והיה מודע והיו לו תחושות ורגשות, ובאמת כמו בהצגה גם לא, הוא הגיע אליו איזה מטפלת שמטפלת בארומתרפיה, ואז היא גילתה שהיא חושבת שהוא מבין הכל, ואיכשהו הצליחו לגרום לו לתקשר, מאוד מאוד דומה לסיפור הזה שהתרחש באמת במציאות. השחקנית נועה צפריר, המגלמת את תפקיד המטפלת, רואה כאן חיבור בין החיים האישיים, המציאות והבמה. ברמה האישית, אני בהווייתי מאוד טיפולית ותקשורתית, לכבוד התפקיד הזה מה שנקרא, הלכתי וחקרתי, למדתי מאוד את הנושא בבית החולים תל השומר, דיברתי עם אנשים שהיו במצב, עם בני משפחה, אז מאוד מאוד התחברתי ואני לוקחת את זה מאוד ברמה האישית. וגם יש לנו קשר אישי, חברות בין המשפחה שלי למשפחה של אוהד בן ישי, הוא נפצע מאוד מאוד קשה בצוק איתן, והחלמה שלו שהיא בגדר נס רפואי, ממש סמל אמונה וניצחון של הנשמה על הגוף ועל הרפואה. הם הגיעו גם לצפות בהשגה. איך הוא הגיב באמת? גם הוא וגם המשפחה הם מאוד חיזקו ומאוד תמכו בהשגה. הם היו כמובן מאוד נרגשים גם, וזה בעצם השיק פה מאוד לסיפור של אוהד, שיצא באמת ממצב בלתי אפשרי, ממצב מדהים. צמחים מטפסים, הערב בשמונה בתיאטרון צוותא בתל אביב. Thank you.